התעוררו תושבי חיפה ואזור מפרץ חיפה ופתחו את העיתון והתחילו לחפש על המפה שפורסמה בעמוד, בכפולה בידיעות אחרונות, מפת הסרטן של מפרץ חיפה. התחילו לחפש שם איפה הבית שלהם, הוא באדום או באדום קצת פחות. פשוט המפה שפורסמה בעקבות פרסום חלקי של אותו דוח אפידמיולוגי שמשרדי הממשלה כרגע לא מפרסמים, מונעים את פרסומו, אני לא יודעת כל כך מדוע, הבטחות כבר הובטחו מספר פעמים שהוא יפורסם. אז אותם חלקים מהדוח כן פורסמו בכתב עת בינלאומי, מדעי, ותורגמו לעברית קלה בידיעות אחרונות, ואני חושבת שכולנו כאן צריכים לקום ולהתארגן, לעזור לתושבי מפרץ חיפה, כי לא ייתכן שהם קמים כל בוקר לאותו זיהום אוויר, לאותו אוויר מזוהם, והם צריכים לבדוק אם הבית שלהם במקום היותר מזוהם או היותר בסיכון או טיפה פחות.